נעבור לחלק השני בשיעור. הרבה אנחנו מדברים על ביטחון. אמרנו, ברוך הגבר אשר יבטח באדוני והיה אדוני מבטחו. ויבטחו בך יודעי שמך, כי לא עזבת דורשך אדוני. ואני כזית רענן בבית אלוהים, בטחתי בחסד אלוהים עולם ועד. השמיעני בבוקר חסדך, כי בך בטחתי. הודיעני דרך זו אלך, כי אליך נשאתי נפשי. עוד פסוק 2. עוד פסוק 2, שככה אנחנו נבין את המעלה הגדולה של הבוטח בהשם, שזה לא נגמר. אז תלך לבטח רגליך, דרכך ורגליך לא תיגוף. אשרי הגבר אשר שם אדוני מבטחו, ולא פנה אל רעבים ושתה כזב. בטח באדוני ועשה טוב, שכון ארץ וראה אמונה. ביטחו באדוני עדי עד, כי ביה אדוני צור עולמים. אז באמת, הרבה אנחנו דיברנו בשיעורים הקודמים על ביטחון בהשם, על אמונה בהשם, על מהו כוח הביטחון, שדיברנו שהביטחון הולך על העתיד, שאנחנו בוטחים שבעתידנו יהיה טוב בעזרת השם, ברחמי שמיים, בחסדי השם יתברך. אבל אני חושב שיש פה קצת פשע להגיד ולקפוץ איתכם ישר לשלב האחרון והסופי. זאת אומרת שאני עכשיו רוצה ללמוד ביחד איתכם איזשהו נושא. זה הגיוני שאני אקפוץ ישר לשלב האחרון של הנושא. אדם לומד רפואה, רוצה להיות רופא. הולך לומד רפואה 7 שנים, כן? זה הגיוני שהמרצה שמלמד אותו רפואה, ביום הראשון של הרפואה, יקפוץ איתו לסוף, וזה השיעור הסופי, אחרי שלמדנו הכל. תגיד לי, עוד לא התחלנו, עוד לא שתינו, עוד לא אכלנו, עוד לא למדנו, עוד לא קראנו, עוד לא חקרנו. איך אתה קופץ איתי לסוף? לא קבלן, שיצא לי מפל את האור. איפה היסודות? יפה מאוד. זאת אומרת, אם חלקכם ששמעתם את השיעורים שלנו האחרונים, בסייעתא דשמיא על אמונה וביטחון, יצאנו בצורה כזאת אוקיי, אז הבנתי שהביטחון הוא כוח חזק. הבנתי שהביטחון, הקדוש ברוך הוא רוצה רק להרעיף עלינו טוב. הבנתי שהביטחון זה דבר אדיר שהקדוש ברוך הוא רוצה שנבטח בו. אבל אתה קופץ איתי לשלב האחרון, אתה קופץ איתי לסוף, אתה קופץ איתי לשלב האחרון. איך אני מגיע לביטחון? בעצם היסודות של הביטחון, שלום עליכם. היסודות של הביטחון. היסודות של הביטחון מורכבים, כן? בסדר גמור. מורכבים מכמה יסודות חשובים. החובת הלבבות מחלק את הביטחון בהשם ל7 כללים, 7 תנאים, שעל ידי ה7 תנאים האלה בן אדם יכול להגיע לביטחון בהשם. אני רוצה היום בסייעתא דשמיא לדבר על היסוד הראשון, שהוא החשוב ביותר בשביל שאדם יוכל לבטוח בקדוש ברוך הוא. היסוד הראשון של החובת הלבבות, שהאדם בוטח בקדוש ברוך הוא. למה? בגלל הרחמים, האהבה והחמלה. זאת אומרת, בעברית, אם לא ברור לי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי, איך אני אבטח בו? אם אני חושב שהקדוש ברוך... שימו לב, זה לא אומר שאני לא אוהב... רגע, דקה. זה לא אומר שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותי. זה לא אומר שאני לא יודע שהוא אוהב אותי. אם אני לא מרגיש ועבדתי על זה, והתאמת לי בלב, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי אהבה אינסופית, איך אני יכול לבטוח בו שהוא יוציא אותי מהמחלה? איך אני יכול לבטוח בו שהוא יסדר לי את הפרנסה שלי? איך אני יכול לבטוח בו שהוא ייתן לי את השידוך שלי? אם אני לא בטוח שהוא אוהב אותי, אז איך אני יכול לבטוח בך? מישהו פה בשיעור אומר לי, אל תדאג, אני מחר מסדר לך את כל החיים. אתה אוהב אותי? אתה מכיר אותי? סך הכל אני מגיע פה לתת שיעור פעם בשבוע. איך אתה זורק כאלה הבטחות? אתם מבינים למה אנחנו נהיים ספקטים שאנחנו שומעים את זה? מה נופל אצלנו? זאת אומרת, בא לך בן אדם, אומר לך, הקדוש ברוך הוא יסדר לך את כל החיים, תבטח בו. ולנו קשה לעכל את זה,
כי בשביל להקל שמישהו יעשה לי כל כך הרבה טוב, אני חייב להרגיש את האהבה שלו. אם אני לא ארגיש את האהבה של הקדוש ברוך הוא, איך אני אעכל את זה שהוא יעשה לי כל כך הרבה טוב? איך אני אכניס את זה ללב? איך אני אבטח בו? זה לא יעבוד. אז היום בסייעתא דשמיא אנחנו רוצים רק לדבר על הנקודה הזאת. מה זה האהבה האלוקית? מי אמר שהוא אוהב אותי? אולי הוא לא אוהב אותי. עלה לכם פעם השאלה הזאת? אולי השם יתברך לא אוהב אותי. אז את מי הוא אוהב? לא, בן אדם שסובל, הוא חושב... יפה, אדם שסובל, לא עלינו, אז הוא נכנס למצבים ואומר, תראה, מי שנותנים לו לסבול, לא אוהבים אותו. כן? אבל שנייה, לפני הסובל. למה, מאיפה עולה לנו השאלה הזאת, אם הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו? מהחיים. אם הכל היה הולך לנו מתוק ודבש ועל מי מנוחות, אז אני מאמין שהשאלה הזאת לא הייתה עולה בכלל, נכון? אם הכל היה זורם לך בחיים, שום דבר לא היה נתקע, לא היית צריך לבוא לשום שיעור ביטחון, אתה היית הביטחון בעצמו. אתה היית ספר תורה של ביטחון מהלך. אז לכאורה לא צריך לשאול לך את השאלה הזאת, ויאללה, ולך הביתה וזרום עם החיים, נכון? אבל האמת היא שהשאלה הזאת חייבת לעלות. וחייבת לעלות על השולחן, אתם יודעים למה? כי הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אם אני לא אלמד לאהוב את הקדוש ברוך הוא, איך אני אקיים את המצווה הזאת? איך אני אגיע, תודה רבה, איך אני אגיע לתנאי של החובת הלבבות שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי? איך אני ארגיש את זה? איך אני ארגיש שהשם אוהב אותי אם אני לא אלמד את זה? אם אני לא אשנן את זה? עכשיו אני רוצה בסייעתא דשמיא לעזור לנו בשביל להבין מה זה האהבה של הקדוש ברוך הוא, מה זה אהבה אלוקית מול אהבה אנושית. זה יעזור לנו כי זה יחדד לנו ויפתח לנו את ההבדלים באהבות. ונגיע גם לשאלה שאתה שואל. אדם סובל, אדם מיוסר, אדם עובר צרות בחיים. השם אוהב אותי? ככה אוהבים? כן? שאלה במקומה עומדת. למה בני אדם אוהבים אחד את השני? שוטו. למה בן אדם אוהב את חבר שלו? למה אתה אוהב אותי? זה היה של אינטרס. יש סיבה מסוימת, נכון? אמרתי לילדים שלי. כן. יחס, אחד לא נותן לך יחס, תן לו יחס. נכון, יפה מאוד. למה בני אנוש אוהבים אחד את השני? בסדר, זה חבר ילדות שלך. למה? כן, כן. אם היה מזלזל, הייתי אומר, יפה. הוא עשה לך הנחה בבשר, בגלל זה. שימו לב, בני אדם אוהבים אחד את השני בגלל שמישהו מצא חן ביניהם. 2, מישהו עשה להם טוב. 3, קשר דם. אתה אוהב את הילד שלך כי זה הילד שלך. אתה לא אוהב את הילד שלך כי הוא עשה לך טוב, אבל אילולא שהילד הזה היה הילד שלי, אז כנראה שלא הייתי אוהב אותו. זאת אומרת, חייב שיהיה סיבה מסוימת שגרמה לי לאהוב אתכם. יש בן אדם שאוהב את החבר שלו, כי הוא זורם איתו ביחד, כיף לי איתו בעבודה, כן? אבל אם הוא היה עושה לך את המוות בעבודה, לא היית יכול לעבוד דקה אחת בגללו. איפה זה, אני אוהב אותו זה? מה פתאום, הרב, אני אוהב את הבן אדם הזה? איך אפשר לאהוב כזה בן אדם? אם לא הייתי, צריך לך דוגמה, אם נגיד, אתם אוהבים אולי את הבית כנסת, כי הבית כנסת נותן לנו מקום טוב ללמוד בו תורה, אז אנחנו אוהבים אותו. זאת אומרת, יש סיבה ותוצאה. הסיבה, עשית לי טוב, התוצאה, אני אוהב אותך. הסיבה, נתת לי דברים טובים בחיים, תוצאה, אני אוהב אותך. הסיבה, איתך עשיתי אחלה ביזניס, הרווחנו ביחד, תוצאה, אני אוהב אותך. הסיבה, כיף לי לראות את האישה הזאת, בגלל זה אני אוהב אותה. היא עשתה לי טוב, אז אני אוהב אותה. נכון? עד כאן ברור? לא בטוח שאני אוהב את עצמי, אבל זה מגיע מתוך מקום של סיבה. הסיבה, דרך אגב, מערכות יחסים, חייב לתחזק אותם. אם אדם חי עם האישה שלו ולא מתחזק את האהבה ביניהם, אז זה יידח. למה? כי זה טבע של הבן האנוש בעולם, כל בן אדם, שרק כשאני מקבל מהשני זה עוזר לי לאהוב אותו. אנחנו לא פגומים. אנחנו צריכים להגיע לאהבה שלא תלויה בדבר, לאהבה גבוהה יותר מזה. השם כן רוצה שנאהב אהבה שלא תלויה בדבר. אבל אנחנו בני אדם, קודם כל לדעת מה אנחנו. וזה העולם, וככה העולם עובד, וזה למה בני אדם אוהבים אחד את השני, כי הם מקבלים טוב. וזה טבעי. מה זה? יש לו שאלה, לפעמים אדם גם אוהב בלי שום סיבה, דקה נגיע לשאלה. אבל רוב הפעמים, למה אדם אוהב?
בגלל הסיבות. נכון? מסכים? מצוין. מה כבודו שואל? הוא שואל. כן. מורנו, מה רצית להגיד לרב? כן, אני שומע, למרות שאני לא רואה, אני שומע. תחילה הרב אמרתי, אוהב את עצמו, כי הרב אמר, הוא עשה לי, הוא עשה לי ככה, הוא נתן לי, אוהבת אותי, אוהבת שלי, זה הכל מה ששלי, בעצם... סיבה ותוצאה, נכון מאוד. שאדם נפל לדעת שאוהב את עצמו, לדעת שאתה מרחיב את עצמו. נכון מאוד. מוסיף לתוך עצמו עוד כל מיני גורמים, את הילדים, את אשתו, את הילדים, את החברים, את המשפחה. לאט לאט הוא מרחיב את עצמו, אבל צריך לאהוב את עצמו, אדם קרוב אצל עצמו. וזה טבע האדם וזה בסדר. אני לא אמרתי שכולנו פגומים חסרי תקנה. אמרתי איך הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. הוא ברא אותנו כשאנחנו מקבלים טוב, קל לנו לאהוב. זה טבע שאנחנו מקבלים רע, קשה לנו לאהוב. אם בכלל. כן? אפשר להגיע גם לזה. אבל אני מדבר טבע כרגע. בואו נתקדם. הקדוש ברוך הוא, לפני הקדוש ברוך הוא אני רוצה שנייה לבוא ולעשות שנייה הקבלה אחרת. פעם הפסקת לאהוב את היד שלך? יאללה, זהו, לא אוהב אותך יותר. זהו, מה פתאום את נשברת, חס וחלילה. מה דפקת היום? מה דפקת חיים? לא אוהב אותך יותר. מגוחך, נכון? אבל זה סך הכל בא לעורר לנו את הדברים במוח. פעם מישהו הפסיק לאהוב את העיניים שלו? מכוער העיניים, לא רוצה שחור. למה אין לי טורקיז? יש כאלה שמכוערים, אבל אני לא אוהב את עצמי. זה בעיה אחרת. אבל יש מציאות כשהוא ירביץ לעין שלו? לכי מפה גם כן. אדם, הקדוש ברוך הוא ברא לנו טבע לאהוב את מה שיש בנו. גם אם אנחנו לא יפים, לא נעים, אין בנו שום מעלה, השם ברא אותנו בטבע לאהוב את עצמנו. וזה טוב, זה לא רע. יכול להיות שאדם ירביץ ליד שלו? לא יכול להיות. למה? כי היד היא חלק ממני. גם אם היד עשתה טעות, אני לא רואה את זה כאילו מישהו אחר עשה טעות. נכון? בואו נתקדם עוד שלב. לפעמים אדם מאמין שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותו בגלל שהוא עשה עבירות בחיים. בגלל שהוא עשה טעויות בחיים, בגלל שהחיים שלו הלכו עקום, בגלל שהוא עשה נזקים רוחניים. עוד נקודה שאני רוצה להציף פה. האם הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו רק כשאנחנו צדיקים? אוהב אותנו רק כשאנחנו מושלמים? אוהב אותנו רק כשאנחנו מקיימים את כל הציוויים שלו, ובלי זה הוא לא יאהב אותנו? נשאל אתכם שאלה, אם הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, הוא יודע שאנחנו נעשה עבירות לצערנו הרב? מסתמה. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה מנגנון של אהבה מושלמת, אז הוא היה אוהב את המלאכים. הוא היה נשאר עם המלאכים. המלאכים גם ככה אין להם בחירה. והוא היה אוהב את המלאכים ולא אותנו. הקדוש ברוך הוא הביא אותך לעולם, וכתב לך, ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים. הקדוש ברוך הוא לא יסיר את האהבה שלו מאיתנו לעולמים. מה הכוונה לעולמים? כפשוטו. תכף אנחנו נרחיב את זה לעוד מקומות יותר עמוקים ויותר עמוקים, ונבין שאין שום סיכוי בעולם, לעולם ועד, לא משנה מה אדם יעשה בעולם, שהקדוש ברוך הוא יסיר את האהבה שלו ממנו. יכול להיות שההנהגה איתו תשתנה חס וחלילה אם הוא יעשה דברים רעים, כן? אז הוא כבר לא יקבל את אותו סוכר שהוא קיבל. אבל האהבה של הקדוש ברוך הוא היא שונה לגמרי מהמעשים של האדם. הקדוש ברוך הוא יכול לשנוא מעשים ולאהוב את האדם בלי שום הבדל. בואו נתקדם עוד שלב. אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו בני האדם וכתב לנו, ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים. אתה עם הנפילות שלך, עם היצרים שלך, עם ההתמודדויות שלך, עם המאבקים שלך, עם הטעויות שאתה עושה בחיים, עם הבעיות הקשות שעשית בחיים. אותך השם כתב ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים. אהבת עולם אהבתנו. חז"ל לא מוציאים סתם מילים בתפילה. הרי מי תקנו את התפילה? אנשי כנסת הגדולה. אם זה לא היה ככה, הם לא היו מוציאים כאלה מילים. אהבתי אתכם, אמר השם, פסוק במלאכי. ואמרתם במה אהבתנו. אבל השם אומר, אני אוהב אתכם, אומר השם. בואו נתקדם. למה לפעמים אדם לא מצליח להרגיש את האהבה של הקדוש ברוך הוא? במערכות יחסים אנושיות, אם צד אחד רק נותן
והשני רק לוקח, הקשר קורס. אנחנו מרגישים מנוצלים, שימו לב, אם נגיד אני עכשיו אהיה במערכת יחסים מסוימת. מערכת יחסים זה לאו דווקא זוגית. אדם וחבר, שותף ושותף שלו. והשותף הזה רק מנצל אותי. דקה אחת הוא לא נותן לי לפרוח. והוא רק לוקח, ואני רק נותן. אתה תאהב אותו? מה פתאום? מה אדם חושב? הקדוש ברוך הוא רק נותן לי, ואני רק מנצל אותו. אדם מאמין שהוא עשה מעשים כאלה, שכבר הקדוש ברוך הוא מחק אותי, שם עליי איקס. אני שרוף אצל השם. ובטח גם אם אני לא שרוף, אז בטח אני לא אהוב אצלו. ככה אדם מאמין, לצערנו. אצל בני אדם, אדם יכול להרגיש מנוצל, אדם יכול להרגיש כועס. הקדוש ברוך הוא אין בו שום חסרונות. אתה לא יכול להחסיר ממנו שום דבר. חז"ל אומרים, אם צדקת, מה תיתן לו? להגיד, והיית סופר צדיק. מה נתת לקדוש ברוך הוא? זה עמוק. מה זה מה נתתי לו? מצוות. אתה חושב שהקדוש ברוך הוא צריך את המצוות שלך. הוא רוצה שיהיה לך טוב. המצוות יעשו לך טוב, עבירות יעשו לך רע. אבל אתה רוצה שנתת לקדוש ברוך הוא משהו בעצם שהיית צדיק? לא. שום דבר. ואם עשית רע? זה קודם זה, בא להם תורה מצוות. יפה מאוד. אבל אם עשיתי רע, איפה, שימו לב איפה הפסיכולוגיה נופלת. איפה אדם נופל ולא מאמין שהשם אוהב אותו? אם עשיתי רע, אז בטח הוא לא אוהב אותי. לא. מה זאת אומרת? אדם עושה רע, השם לא רוצה שהוא יעשה רע. כשנבא לך דברים לא טובים, אז מאיפה זה נראה? האדם עצמו. לא, אדם יש לו בחירה מה לעשות. אתה אומר... כשהקדוש ברוך הוא נותן לך רע, אתה צריך להבין היית צריך לקבל יותר גרוע, זה מה שלך באיסורים. באיסורים אתה מדבר עכשיו מצד האמונה, להאמין שהכל לטובה. אני מדבר שאדם עשה דברים רעים בעולם, ובגלל הדברים הרעים האלה הוא אומר, אלוקים לא אוהב אותי יותר. כי עשיתי רע, כי הזקתי, כי פגעתי, כי גנבתי, כי קיללתי. יפה מאוד. אבל שימו לב למה זה לא נכון האמונה הזאת, כמו שכבודו אומר. הקדוש ברוך הוא, שימו לב. אדם חייב להבדיל בחיים שלו בין המעשה לבין המהות. המעשים שהאדם עושה בעולם הזה, זה הלבושים של הנשמה הקדושה. כל אדם ואדם יש לו נשמה קדושה. חצובה מתחת כיסא הכבוד, והמעשים שהאדם עושה, זה הלבושים שאדם מתלבש כמו בגד. אדם יכול ללבוש חליפה, אדם יכול ללבוש חולצה, אדם יכול ללבוש מכנס ארוך, מכנס קצר, אדם יכול ללבוש איזה בגדים שהוא רוצה. אבל אדם יכול לפשוט את הבגדים האלה וללבוש בגדים חדשים. המעשה שעשית בעולם, גרוע ככל שיהיה, לא הפך את המהות שלך להיות מקולקלת. המעשים באמת לא קשורים למהות שלך. כי הנשמה שלך היא קדושה וטהורה, ולעולם אתה לא יכול לעשות שום מעשה בעולם שיפגום בה, שיפגע בה. אתה לא יכול, גם אם תרצה, אין מציאות כזאת. אתה לא יכול להסיר את המהות שלך, כי המהות שלך היא טהורה, כי אתה יהודי. אתה יהודי? כל הלבושים הכי רעים שהלבשת על עצמך, אתה בשנייה הזאת יכול לפשוט אותם וללבוש בגדים אחרים לגמרי. והמהות שלך היא נשארה טהורה, זכה, אלוהי, נשמה שנתת בי טהורה היא. עכשיו אני טהור. איפה אני ואיפה טהור? יכול להיות שהבגדים שלך חס ושלום מטונפים, אבל הנשמה שלך טהורה. זה לא יעזור לך כלום. הרב לא אומרים טהורה. אז מה אומרים? טהורה. אני בדקתי, אמרו לא להגיד טהורה. בסדר, נוסחה עוד עכשיו, בסדר, לא משנה. אז אדם שטמא יגיד, אני טמא, אני אסור לי להגיד את זה. איך אני אגיד אלוקיי, איך אני אגיד בבוקר, מודה אני לפניך. איך אני אגיד אלוהי נשמה שנתת בי טהורה, כן? אבל זה לא נכון. האהבה האנושית מתקשה להפריד בין המעשה לאדם. אדם מגיע, הרביץ לך, פגע בך, אתה אומר זה בן אדם רע מעללים. השם לא אומר את זה לעולם. אנחנו בני אדם, אנחנו לא יכולים להפריד בין מעשה לבין מי זה מהות. מה מהות? מה מהות? זה תראית את הבן אדם, תראה איך הוא מתנהג זה. אנחנו בני אדם, אנחנו לא יכולים להפריד.
קשה לנו. טבע. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מפריד בין מי שאתה באמת לבין המעשים שעשית בעולם. זה לא קשור אחד לשני. אדם לא מאמין שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, אבל עכשיו פה אני רוצה להטיל את הפצצה. האהבה של הקדוש ברוך הוא היא אהבה אינסופית. היא לא רגש. זה לא קשור לרגשות שלנו, בני אדם. לבני אדם יש רגשות. אדם אוהב, אדם כועס, אדם שונא, אדם מאשים. הקדוש ברוך הוא, האהבה שלו היא אינסופית. אינסופית פירוש, גם אם תעשה את כל הדברים הרעים שקיימים בעולם, חס וחלילה, חס ושלום. תכף אני אגיד לכם את המקורות, שיהיה ברור למה אנשים לא אוהבים לשמוע את זה. גם אם תעשה את כל זה, האהבה של הקדוש ברוך הוא לא תיפסק ממך. בואו נקרא את המקורות בפנים. הרצון הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא איתו את העולם, זה הרצון להיטיב לנבראים, כמו שדיברנו בשיעור שעבר. הרמח"ל מסביר שהתכלית הבריאה שברא הקדוש ברוך הוא את הבריאה, הוא הרצון להיטיב לנבראים, תכלית ההטבה. כביכול יש פה בעולם מערכת שסובבת סביב הטבה. אתה יכול לעשות דברים רעים, וחס ושלום זה ייתן לך בעולם הזה גם צרות, חס ושלום גם בעיות. אבל הקדוש ברוך הוא ימשיך להיטיב לך. זאת אומרת, בן אדם כמו הווייז, אדם טועה בדרך, הווייז לא אומר, יאללה, מקפל את הבסטה, איזה בן אדם טיפש, לא יודע לקחת פניות. נראה לך? הווייז יש לו תפקיד אחד בעולם, להחזיר אותך, כל דרך שאתה תהיה, תיסע לערבה, תיסע לקריית שמונה, תטעה בכל הדרכים האפשריות בעולם. הוא יחזיר אותך לאותו מסלול. העולם ככה עובד, ככה העולם נברא. הקדוש ברוך הוא ברא את הרצון הראשון, שזה התכלית ההטבה להיטיב לבני אדם, והרצון הזה להיטיב לך מסתובב סביבך כל היום. ככה העולם עובד. אני אקריא לכם עוד. הרמח"ל כותב בדעת תבונות, שהקדוש ברוך הוא כביכול תמיד חושב וסובב ונמצא על איך להיטיב עם הילדים שלו בכל דקה ושנייה. כביכול מחשבתו היא רק איך להיטיב לעם ישראל ולכל הבריאה כולה. ועל סמך זה סובבת כביכול המחשבה של כביכול, אין לנו בזה הבנות. זה עמוק. אבל תדע שכל הרצון של הקדוש ברוך הוא בעולם להיטיב לך ולעשות לך טוב. אתה טוען שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותך, אתה לא מרגיש את זה, אתה יודע למה? כי אתה לא מבין שאהבת השם היא אין סוף. כי הבורא יתברך אין לו רגשות. ממילא, זה קצת עמוק השיעור, אבל אני סומך עליכם שאתם יכולים להבין. אין שום דבר כזה, אין מציאות בעולם שהאהבה מתקררת. אדם מתחתן עם אישה, וואו, איזה אהבה גדולה. מה קורה אחרי 2, 3, 10, 30? אז באמת, מי שחי באמת, לפי התורה, אהבה צריכה רק לגדול. אבל מה קורה לאהבה מטבע החיים, מטבע הזמן, מטבע הדברים? דועכת ויורדת. אומר לך הקדוש ברוך הוא, האהבה שלי היא לא רגש. האהבה שלי לעולם לא דועכת כי היא לא יכולה לדרוך. האהבה שלי אליך זה בכלל אינסופי. זה אלוקות. אתה יכול להרגיש שהשם שונא אותך חס וחלילה, והמציאות האמיתית שהשם יתברך אוהב אותך אהבה אינסופית, בדיוק כמו היום שהכי הלך לך בחיים. עכשיו, שאנחנו בשיעור, אנחנו יכולים גם להרגיש את זה קצת יותר. אומר לך, חובת הלבבות, אתה רוצה לבטוח בהשם, אני לא יכול לשקר אתכם, אני לא יכול להביא לכם רק שיעורים, מה קורה בסוף שאדם מגיע לביטחון. תפרק לי את זה לגורמים, הרב, תגיד לי איך אני מגיע לזה. תזכור שאהבת השם היא אינסופית, היא לא רגש, זה לא דועך. שאל אתכם שאלה במתמטיקה. אינסוף פחות מיליארד, כמה זה? אינסוף פחות 10 מיליארד, כמה זה? כמה שאתה לא תחסיר מהאינסוף, הוא יישאר אינסוף. הקדוש ברוך הוא, האהבה שהוא אוהב אותנו, זה אהבת אינסוף. תעשה מעשים רעים חס וחלילה, אל תעשה, אני לא שלא תבינו אותי, אל תביא, השם לא רוצה שנעשה רע, אהבתי אתכם אמר השם, בחרת בחיים. תעשה מה תעשה, אני לא אפסיק לאהוב אותך. גם אם חלילה עשית את זה.
כי האהבה שלי זה בכלל מהאינסוף היא מגיעה. היא לא מגיעה בכלל מהעולם הזה. זה כל כך גבוה ועמוק, שאין לזה בכלל שום שייכות פה לעולם הזה. אחרי שהאדם מרגיש את זה, אתם מסכימים איתי שיותר קל לו לבטוח בקדוש ברוך הוא? שהתובנה הזאת נופלת לי לתוך הנפש, לתוך הלב. אז הקדוש ברוך הוא אוהב אותי אהבה אינסופית. וואו, איך לא חשבתי על זה? לא חשבנו על זה, לא בגלל שאנחנו אנשים רעים, כי המציאות היא שלא לומדים את זה. מתי למדת איך אוהבים את השם בפעם האחרונה? לא לומדים את זה הרבה, פה ושם. אומר לך השם, אתה חייב ללמוד את זה אם אתה רוצה להגיע אם אתה רוצה להכיר אותי, אם אתה רוצה להגיע לביטחון בי. אני אמשיך איתכם ביחד, בואו נתקדם עוד קדימה. כן? כן, כן. אהבה תלויה בדבר, אהבה שאינה תלויה בדבר. אהבה אלוקית, אהבה תלויה בתינוק, דוד ונתן. אהבה שאינה תלויה בדבר לא כלל בעולם. לא נעלמת. אמת לאמיתה. אמת לאמיתה אני אומר. אתה אומר דברים של טעם. הקדוש ברוך הוא יאהב אותנו לעולם ועד, כי זו אהבה שלא תלויה בדבר. זה לא תלוי בכמה אנחנו נהיה צדיקים, זה לא משנה. ברית היא לא רק בימים היפים. כשאדם קוראת ברית נישואין, רק לימים היפים של הנישואין? ממש לא. ברית זה רק לימים היפים? ברית בין עמים זה רק לימים היפים? למה עושים את הברית הזאת? שבזמנים קשים יהיה על מי להישען. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה מפנים את זה שזה בכלל לא אהבה אחרת. אנחנו שומעים את הקדוש ברוך הוא. האדם מבין שהוא יצור מוגבל עם רגשות מוגבלים. אנחנו מבינים כמה אנחנו מוגבלים בשכל בשביל להרגיש את זה. אבל אומר לך השם, אם אתה תתבונן בזה וזה יהיה לך בתוך המוח, כבר מגיע לך הרגשת רוגע. ואנחנו מבינים שזה בעצם היסודות שעליהם בנוי הביטחון. אומר פה הרב, שימו לב. אני רוצה שנייה לתת לכם דוגמה. תראו איך הקדוש ברוך הוא יכול לעשות הפרדה בין המהות שלך לבין המעשה. נגיד ואדם פגע בך מאוד. מאוד פגע בך. העליב אותך, הכעיס אותך. אתה מסוגל להפריד בין מה שהוא עשה לבין מישהו? לא. אני מרגיש מה אני מרגיש, זה המציאות. הקדוש ברוך הוא מסוגל להפריד בין המעשה שלך לבין המהות שלך. כשאנחנו אומרים ליהודי שהנשמה שלך היא כמו יעלום שהתלכלך, לפעמים אתם יודעים, אני אומר לכם, אתם יודעים מה קורה? אני מגיע לשיעורים לפני ציבור חילוני, והוא לא מאמין שהשם אוהב אותו. למה הוא לא מאמין? כי הוא אומר, כל המעשים שלי זה נגד השם. אני לא דתי, הרב, אני חילוני. אתה יודע מה זה אומר? הוא לא מצליח להפנים את זה שהשם שונא את המעשים שלך, אבל אוהב אותך ומחכה לך, ואתה הבן שלו ואימא. זה לא סתם השם מפוצץ פה טילים מעל הראש שלנו בעירותים כדי שלא יפגע בילד שלו, זה שחילוני ולא שומר שבת ולא שומר מצוות, כי אני אוהב אותך. דיברנו בשיעור שעבר, הרצון להטיב הוא סובב את כל הבריאה, את כל המערכות. אז למה יש צרות, למה יש בעיות, למה יש אסונות? זו שאלה יפה. אבל כל אחד ואחד יודע שהקדוש ברוך הוא ברחמיו וברוב חסדיו, גם שהוא מוריד לאדם איזשהו דין, הוא עושה את זה בשיא הרחמים ובשיא החסד. ושתיים, אני אשאל אותך שאלה. אתה בטחת בקדוש ברוך הוא שיקח ממך את הצרה? אוקיי, אז השם מביא צרות. לא בטחת, התפללת. התפללת זה א'. למדת להכיר את הקדוש ברוך הוא שהוא אוהב אותך, אהבה שלא תלויה בדבר. זה הביטחון, זה יפה, זה השיעורים האלה, ולאו דווקא רק השיעורים האלה, יש עוד הרבה שיעורים של הרבה רבנים צדיקים. אם אתה היית מעורר עליך חסדים, מי אמר שהמציאות לא הייתה משתנה? ואחרי שהשם עשה את זה, כמה פעמים דווקא מתוך הצרות והכל... יש שם אדום? אדום יש שם למעלה? מצוין. כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרכיי דרכיכם, נאום השם.
אתה חושב שהמחשבה שלך וההרגשה שלך זה מה שאצלי? זה שתי עולמות שונים לגמרי. אין לזה שום קשר. האהבה של הקדוש ברוך הוא זה מין ממיני האינסוף. זה לא שייך בכלל לעולם הזה. שזה יישב לך בתוך הקופסה, שאתה תבין את זה, אתה תאהב את השם בחזרה. יותר אפילו. רק אנחנו לא לומדים את זה. מה מלמדים? תעשה מצוות, תתנהג לפי הספר, אם לא אתה תחטוף, אם לא אתה תיענש, וזה נכון. אבל לא מלמדים למה. לא מלמדים למה השם אוהב אותי בכל מצב. לא מלמדים למה הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, אהבה שלא תלויה בדבר. וזה גורם לאדם לחיות את החיים. כל הזמן, תבינו, כל הזמן שדברים לא נכנסים למוח, זה לא יכול להגיע ללב. איפה זה כתוב? וידעת היום, והשב אותה אל לבביך. שזה ייכנס למוח, זה גם ייכנס ללב. אבל זה לא יכול להיות במוח ולהישאר במוח. אם לא מעוררים את זה, לא מעלים את זה למעלה ומורידים ללב, אז זה לא יישב בלב. אז אתה כל החיים תהיה דתי בלי להרגיש אהבת השם. איזה הפסד זה. אדם חי את הקדוש ברוך הוא, חי את המצוות, ולא מרגיש פעם אחת בלב אהבת השם. לא מכניס פעם אחת לראש שלו ביום, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי אהבה אינסופית, ומרחם עליי רחמים גמורים. אתם חושבים שככה הקדוש ברוך הוא רוצה שנחיה? שנחיה על אוטומט את המצוות שלנו? אומר לך השם, מה אמרנו? אלוהי בך בטחתי, איך אני יכול לבטוח בך? אתה מבין שאני אוהב אותך אהבה אינסופית? להבדיל, אמא שאוהבת את הילד שלה. אנחנו רואים את זה הרבה מאוד. אחד מהסיבות שהשם נתן לנו להביא ילדים לעולם, זה שאנחנו נאהב אותם ונבין כמה הוא אוהב אותנו. עכשיו אני רוצה שנייה לבוא ולהסביר לכם למה אמא אוהבת את הילד שלה. זה אהבה טבעית שהקדוש ברוך הוא נטע בה. אבל תדע לך, שהאהבה של הקדוש ברוך הוא היא אין סוף. אי אפשר לפגוע בה, אי אפשר להזיז אותה. גם אם תשמיד לקדוש ברוך הוא את כל החלל החיצון. קח איזה פצצה, תשמיד את כל החלל החיצון. הוא יאהב אותך? לא יודע. יפה. למה אתה לא יודע? כי אתה אומר, מה עשיתי כזה דבר מזעזע? אבל אם אתה מבין שהאהבה של השם היא אלוקית, היא לא אנושית, אז דברים משתנים, צריך להפנים את זה. צריך להכניס את זה לתוך הטבע. להכניס את זה לתוך הראש. רגע, יש כן. אדם שעשה תאונה, חד חס ושלום, כן. והרג מישהו. אוקיי. כל החיים שלו זה, נכון, בטראומה. אז מה אוקיי. פה, מה תגיד לה? תראה, אתה שואל שאלות פרטיות בתוך שיעור כללי, שזה שאלות יפות. אתה שואל איך הבן אדם הזה יכול להפנים את השיעור הזה ללב? זו שאלה קשה. אני לא חושב גם שאני יכול לענות אותה בלי לשבת עם בן אדם לפחות שעה, חצי שעה, להבין מה הפרטים, להבין. תדע לך, אני לא טיפש. לא, אבל זה משתנה בהרבה. טיפש זה מי שיש לו תשובה לכל דבר. חכם זה מי שלפעמים יכול להגיד לך, תראה, אני צריך לשבת להבין מה, איך מסבירים את זה. גם אותו הקדוש ברוך הוא אוהב, שלא יצא מהכלל. טוב, בואו נתקדם. אני רוצה... כן, מה הרמה קונה שם? הרשעים האלה, שאתה מחויב לאהוב אותם, מי מחיה אותם כל רגע ברגע? קח את האדם הכי רשע שאתה חולק, מי מחיה אותם? עכשיו ברגע הזה שהוא עושה עבירות, מי מחיה אותם? מי נותן לו את הכוח, את החיות לעשות את העבירות? בעולם. מה התשובה? בעולם. לא זו כואב אותו, אז אנחנו חייבים לאהוב אותם. עכשיו רוצה שמה, החשבונות של כל אחד עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לעשות פה, אנחנו צריכים שוב פעם לחזור לאותה נקודה של החסד יסובבנו. אחרי שהדברים האלה נפלו לנו, ואנחנו מפנימים פה את האהבה האלוקית. איך אני עושה את זה פרקטי? איך חסד יסובבנו עכשיו? שאתה שוב פעם חוזר לדאגות שלנו, שאדם חוזר שוב פעם לדאגות שלו, למה יהיה מחר? מה יהיה עם החיים מחר? יסתדר או לא יסתדר הבעיה?
ייפטר או לא ייפטר? אתה חייב לשמוע את הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני אוהב אותך אהבה אינסופית. אני מרחם עליך רחמים אינסופיים. ואם שכחת את השיעור הזה, תשמע אותו עוד פעם. ועכשיו אתה מבין למה אני אעשה איתך חסד. תזרוק את המעשים שעשית בחיים. אתה סך הכל יעלום שצריך לשטוף אותו. המעשים זה לבושים, זה לא המהות שלך. זרוק אותם. הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על המעשים, מסתכל על המהות. אם המהות שלך טהורה, למה שאתה לא תבטח בחסדים של השם? תחזור בתשובה, זה לא סותר. תפסיק עם המעשים, בוודאי. אבל אומר לך הקדוש ברוך הוא, אל תגביל אותי. זה ההבדל בין התובנה הזאת לבין שאר התובנות. שאל אתכם שאלה. הקדוש ברוך הוא, מי ראה את הקדוש ברוך הוא לאחרונה? מי ראה את הקדוש ברוך הוא לאחרונה? אף אחד, כן? כל מי שנורמלי. איפה אתה רואה אותו? אתה רואה אם הוא עושה לך נס פה, או זה, הכל הלך לך, לא ראית? אז כל יום יש לך ניסים? זה שאתה קם בבוקר... או, יפה, אז אתה חכם, אתה עונה כמו שצריך. היום דיברתי עם מישהו, כן? ואמרתי, תשמע, אתה קם בבוקר, ידיים גזות, עיניים נפתחות, זהו, גמור. זה אלוקות. אני אשאל אתכם שאלה, אני רוצה לשים את זה איך אנחנו לא רואים את הקדוש ברוך הוא. אדם, שימו לב, אדם מתפתח מתוך תא קטן. אדם לפני שהוא התפתח בעולם, הוא היה תא קטן בתוך הרחם של אמא שלו. בוא ניקח נגיד, להבדיל יש כל מיני דברים במעבדות שעושים בתוך מבחנה, ששמים איזשהו תא בתוך מבחנה, ורואים איך הוא גדל. אתה מבין שהקדוש ברוך הוא פיתח אותך מתוך תא קטן? אדם היה תא קטן. מתי ראית לאחרונה את הקדוש ברוך הוא? רק אם התבוננתי ועצרתי לחשוב. אם חייתי את החיים רגיל, התעסקתי בעסקים שלי כרגיל, למדתי את התורה שלי כרגיל, התעסקתי בחיים, עבודה, קניות, לחצים, לא ראיתי את הקדוש ברוך הוא, זה בטוח, כי לא חשבתי על הקדוש ברוך הוא, כי לא הפנמתי את זה, כי לא הורדתי את זה מלמעלה למטה, זה נשאר למעלה. אנחנו, עיקר העבודה של יהודי בעולם, זה להוריד את השם מלמעלה ללמטה. שהביתי השם לנגדי תמיד. הוא לא צריך להיות רק למעלה בשמיים. הוא חייב להיות למטה איתך בחיים, פה עכשיו. אם הקדוש ברוך הוא היה נמצא פה עכשיו, הוא נמצא פה עכשיו. אם הוא היה עונה לך עכשיו, מה היית חושב שהוא עונה לך? היה מתעלף קודם כל. אדם בוודאי היה מתעלף, היה... כתוב, ולא יראני אדם וחי, אבל בשביל להמחיש את זה, אדם צריך להשיב אל הלב. הקדוש ברוך הוא נמצא כאן, מה הוא אומר לך עכשיו? סמוך עליי, האיבני. אז תלך לבטח, תדמיין שהקדוש ברוך הוא מכיר לך את הפסוקים האלה, בסדר? לא דניאל. תדמיין שהשם אומר לך באוזן, לוחש לך, אז תלך לבטח רגליך, דרכך סליחה ורגליך לא תיגוף. לרגל שלך לא יקרה כלום. אתה תלך לבטח אתה. וואו. זה מרגיע. זה משחרר. השם לוחש לי באוזן כאלה דברים. מי יכול להתעסק עם השם? כל הבעיה שלנו היא אחת. וזה לא בעיה. זה תרגול, זה עבודה. אנחנו לא רואים. אנחנו לא מורידים מהגבוה לנמוך. אנחנו מאמינים שהשם רק בעליונים. רק בעולמות העליונים. רק עם המלאכים, רק עם הצדיקים בגן עדן. איתי, פה עכשיו בכפר סבא הוא פה. השם נמצא פה עכשיו? על המקום. על המקום. על המקום של הספיק. אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא לא נמצא. אפילו שנייה אחת לא. אבל זה, שימו לב, זה להשיב אל הלב. זה לא רק לשמוע את זה בשיעור. ומי שיעבוד על הנקודות שאמרנו, קודם כל להפנים את האהבה האלוקית. יש אהבה אלוקית לכל יהודי, תמיד, בכל שנייה ורגע. להוריד את הקדוש ברוך הוא פה למטה אלינו. להוריד אותו אלינו ולשמוח. לקבל את ההרגשות, את העוצמות של הביטחון. ולהחליט בצורה חד משמעית שאני מתחיל לעבוד
מה שאתם שומעים בשיעורים זה פרי של עבודה. אני, שלא תטעו, שלא תחשבו שיש לי ביטחון. אין לי ביטחון. מודה ומתוודה. אני מלמד כדי שיום אחד אני אצליח להגיע לביטחון. אתם תופסים את הנקודה? אין לי עדיין ביטחון מלא בהכל. הלוואי. אני היום לומד איתכם שיום יבוא ולי יהיה ביטחון. שהשם יזכה אותי. אבל כשיהיה לי ביטחון,